אפשר לאכול את הלגה ולהשאיר אותה שלמה. אני לא מבינה למה אני אשמה שאיזה טמבל החליט שאי אפשר. אני לא מבינה למה אני אשמה ולמה אני אוכלת חרה במקום לאכול עוגה, במקום לאכול עוגה. אני רוצה שאני אזדיין בלי שאני אצטרך להוריד בגדים. מה זה גבר שלא מזיין? מה זה בחורה שלא מתפשטת בעולם תקין? בעולם תקין.